90 שנה שקבוצת לובינסקי היא חלק מהמדינה. כשהכבישים היו קטנים והחלומות גדולים. הבאנו את השיק עוד לפני שידעו כאן מה זה בוטיק. יחד יצאנו לעבוד בשדות, להפריח את השממה, לנצח במלחמה ולהבטיח שיהיה לנו נוח בכל נסיעה. הכנסנו תעוזה ועיצוב שקשה לתאר, רק כדי לשמוע ברמזור, אחי, אתה מוכר? ב-90 שנים היינו איתכם ברגעים המרגשים. היינו שותפים שלכם בעסקים. היינו בכל העליות. החלפנו דורות. הגשמנו משאלות יוקרתיות. ופתחנו עידן חדש של חשמליות. עכשיו, כשהעתיד כבר כאן, אפשר להדק חגורות ולהבטיח עוד 90 שנים נפלאות. קבוצת לובינסקי.